אנחנו נמצאים עם גיל במה שנראה כמו מאהל מחאה נוסח 2013. אתה חבר המשפחה שהקימה פה את האוהל. בוא ספר לנו בקצרה מי הם, מה הביא אותם לפה. המשפחה עד אתמול שהו בדירה שכורה ואתמול בצהריים הם נזרקו מהבית עם כל החפצים שלהם. הרבה ברירה לא הייתה להם, אלא להקים פה אוהל. איך מגיע זוג עם 3 ילדים למצב כזה? חוסר עבודה, חובות, חובות בהוצאה לפועל, עיקולים, עיקולי משכורת, שניהם לא יכולים לעבוד. מצב כלכלי קשה. אתם נמצאים ממש בסמוך למשרדו של ראש העירייה המכהן יהודה בן חמו. הוא התייחס לנעשה כאן? לא, הוא בחר להתעלם ולברוח מהדלת האחורית של משרדו שממוקם כאן מאחורינו. זאת הייתה הדרך שלו. מה היית אומר לו? שיהיה בן אדם קודם כל, שיצא אליהם, שישאל מה שלומם, אם הם צריכים משהו. לברוח מהדלת האחורית זה פחדנות לדעתי. מה הם מבקשים בעצם? קורת גג. קורת גג, פשוטה, עזרה, כמה חודשים. אני מאמין שהם יוכלו לתת להם את העזרה הזאת. בסופו של דבר הם יוכלו להרים את עצמם על הרגליים. 3 ילדים, מה קורה איתם ברגע שחופש חג הסוכות נגמר? נקווה לטוב. נקווה לטוב. כרגע אני לא יודע. הילדים במסגרת. בגני ילדים ובבתי ספר. אחרי בית ספר, אם לא יהיה פתרון, הילדים צריכים לחזור לאוהל.